של המשט. אלה הטרוריסטים, די טרוריסט. תקל עליהם. תומכי רוצחים. אגב, האוניות שלהם נמצאו קרחנה שלמה. הם לא באו באמת, לא למשט, לא לעזור, אלא הם באו בעד עזה, בעד הטרוריסטים. אלה טרוריסטים. הם תומכי טרור. מה זה פה? זה הספינה שלהם. המפכ"ל בדיוק מראה לי את זה, יחד עם מפקד מחוז דרום. מחפשים כאן סיוע הומניטרי. יש כאן מטרנה אחד. מה זה? זה סיוע הומניטרי? אני לא רואה פה שום דבר. יש כאן מטרנה אחד, כמו שהמפכ"ל אומר, ונראה כל חינגה אחת גדולה. איזה חינגה יש כאן? לא סיוע ולא הומניטרי. נמצאים בכלא קצינות, וכמו שהבטחתי, אותם אנשי משט, תומכי טרור, נמצאים כאן בכלא ביטחוני, אירוע משחקים. הם מקבלים את התנאים של מחבלים לכל דבר.